נא לשבת. מכובדי ראש הממשלה, יושב ראש הכנסת, נשיאת בית המשפט העליון, השופטת אסתר חיות, הרמטכ"ל לשעבר חבר הכנסת בני גנץ, אזרחי ישראל היקרים, מכובדיי כולם. אני מתכבד לפתוח את הישיבה הראשונה של הכנסת ה-23. היום יום שני, חף באדר התש"ף, 16 במרץ 2020. מכובדיי, אדוני ראש הממשלה בנימין נתניהו, מכובדיי חברי הכנסת ובראשם הרמטכ"ל לשעבר, נשיאת בית המשפט העליון, אדוני יושב ראש הכנסת, מזכירת הכנסת, אזרחי ישראל כולם, אזרחי ישראל מותשים ממערכת וממערכות בחירות שמחייבות אותם לחדד את ההבדלים בינינו. אנחנו מחכים ליום-יום, לשגרה, שבהם נשוב לעסוק במכנה המשותף, בשותפות הגורל של כולנו, שבאה לידי ביטוי בצורה ברורה כל כך גם במשבר הנוכחי. העם בישראל תמיד ידע להתווכח, אבל הוא עייף ומודאג עכשיו. אנחנו זקוקים למנוחה, אנחנו זקוקים לריפוי. יקיריי חברי הכנסת הצופים בנו במקום שבו הם נמצאים כרגע, מפאת אילוצי המקום והזמן וההוראות, אתם נבחרי העם. הפוליטיקה רחוקה מלהיות מושלמת, אבל פוליטיקה נועדה להיות אומנות האפשר. והרבה פעמים תפקידה של הפוליטיקה הוא לשמש כאומנות הפשרה. כן, הכוח והפשרה. בבסיסה של הדמוקרטיה עומדת ההבנה שמה שמייצר הרבה פעמים את הכוח להתפשר, לעשות פשרות כואבות ועמוקות, הוא רצון העם עצמו. עם שחלוק בדעותיו בצורה עמוקה ונוקבת, ועדיין חייב למצוא דרך לכלכל את מעשיו ופעולותיו המשותפות. חוכמת הכורח היא חוכמה שלפעמים צריך להשתמש בה. הכי נוח לדחות את נוסחת הפשרה אם יש אלטרנטיבה. אבל לפעמים, חברותיי וחבריי, פשוט אין. המשבר הפוליטי הנוכחי הוא אמיתי מאוד. כן, הוא עמוק מאוד. הוא חוצה אותנו לשניים. ועדיין אין ברירה אחרת, כי אין לנו עם אחר, כי אין לנו מדינה אחרת. בדמוקרטיה, את השלטון אולי אפשר להחליף. את העם אי אפשר להחליף. לא את חלקו, לא את מחציתו האחרת, ולא את האחרת. נועדנו כולנו לחיות כאן, כל שבטי ישראל. לכן, מכובדיי, רק בקשה אחת לי עליכם: תנו לעם הזה ממשלה. אבינו שבשמיים, צור ישראל וגואלו, ברך את מדינת ישראל, ראשית צמיחת גאולתנו. הגן עליה בעברת חסדך, ופרוס עליה סוכת שלומך, ושלח אורך ועמיתך לראשיה, שריה,
ויועציה ותקנם בעצה טובה מלפניך. חזק את ידי מגיני ארץ קודשנו והנחילנו אלוהינו ישועה, הנחילם אלוהינו ישועה ועטרת ניצחון תאטרם, ונתת שלום בארץ ושמחת עולם ליושביה. כך כתבו מחברי התפילה הזו הרב הרצוג ואגנון, וברשותם אוסיף, ונתת שלום בארץ, בריאות ושמחת עולם לכל יושביה. יושב ראש הכנסת, חבר הכנסת יולי יואל אדלשטיין, אני מזמין אותך להצהיר אמונים. גברתי, כן, בבקשה. אתה רוצה שאני אקריא לך? בבקשה. אני מתחייב לשמור אמונים למדינת ישראל ולמלא באמונה את שליחותי בכנסת. מתחייב אני. אני מזמין אותך כמובן ומוסר לך את ניהול הישיבה הראשונה של הכנסת ה-23. בבקשה אדוני. תודה לנשיא המדינה, מזכירת הכנסת, בבקשה. פרק קכ"ב בתהילים מפי שדר הרדיו מר איזימן. שיר המעלות לדוד. שמחתי באומרים לי בית אדוני נלך, עומדות היו רגלינו בשעריך ירושלים, ירושלים הבנויה כעיר שחוברה לה יחדיו, ששם עלו שבטים שבטי יה עדות לישראל להודות לשם אדוני, כי שם ישבו כסאות למשפט, כסאות לבית דוד. שאלו שלום ירושלים, ישליו אוהבייך, יהי שלום בחילך, שלווה בארמנותייך. למען אחי ורעי אדברנה שלום בך, למען בית אדוני אלוהינו אבקשה טוב לך. קטעים מההכרזה על הקמת מדינת ישראל בקולו של דוד בן גוריון, יושב ראש מועצת העם, ביום ה' באייר התש"ח, 14 במאי 1948. בארץ ישראל קם העם היהודי, בא דמותו הרוחנית, הדתית והמדינית, בא חי חיי קוממיות ממלכתית, בא יצר נכסי תרבות לאומיים וכלל ערכיים, והוריש לעולם כולו את ספר הספרים הנצחי. מדינת ישראל תהא פתוחה לעלייה יהודית ולקיבוץ גלויות. תשקוד על פיתוח הארץ לטובת כל תושביה. תהא מושתתת על יסודות החירות, הצדק והשלום לאור חזונם של נביאי ישראל. תקיים שוויון זכויות חברתי ומדיני גמור לכל אזרחיה, בלי הבדל דת וגזע ומין. תבטיח חופש דת, מצפון, חינוך, תרבות ולשון. תשמור על המקומות הקדושים של כל הדתות. אנו מושיטים יד שלום ושכנות טובה לכל המדינות השכנות בימיהן, וקוראים להן לשיתוף פעולה ועזרה הדדית עם העם היהודי העצמאי בארצו. אדוני נשיא המדינה ראובן רובי ריבלין, תודה רבה לך על דבריך. אדוני ראש הממשלה חבר הכנסת בנימין נתניהו, גברתי נשיאת בית המשפט העליון השופטת אסתר חיות, בשם חברי הכנסת אני מודה לך על כך שאת מכבדת אותנו בטקס הצנוע הזה. חבר הכנסת בנימין בני גנץ, מזכירת הכנסת ירדנה מלר הורוביץ, אזרחי ישראל, אנחנו בעיצומו של משבר בריאותי וכלכלי בינלאומי. לכן
החלטנו להשביע היום את הכנסת ה-23 בצורה שלא הייתה כמוה בתולדות ישראל, ואני מקווה שכמוה גם לא תהיה. אנחנו עורכים את ההשבעה תוך התחשבות מקסימלית בכל המלצות המומחים שלקחנו על עצמנו, ואני מבקש לקרוא מכאן לכל אזרחי ישראל: שמרו על עצמכם, שמרו על ילדיכם, שמרו על הוריכם. עקבו אחרי הנחיות משרד הבריאות ופעלו על פיהן. אני מבקש גם לשלוח איחולי החלמה מהירה לכל החולים. אנחנו תומכים בכם ומחזקים את ידיכם. כל עם ישראל מתפלל שבקרוב תרפאו רפואה שלמה. מי שברך אבותינו אברהם, יצחק ויעקב, הוא יברך וירפא את כל חולי ישראל, וישלח להם מהרה רפואה שלמה מן השמיים, השתה בעגלה ובזמן קריב, ונאמר אמן. אמן. אדוני הנשיא, מכובדי ראש הממשלה חבר הכנסת בנימין נתניהו, חבר הכנסת בנימין בני גנץ, אתם רואים לפניכם מלאה ריקה, אבל היא לא ריקה, היא מלאה. נמצאים כאן מיליוני אזרחי ישראל, ומעיניהם ניבטת ציפייה אחת: להתעלות. הם מצפים מאיתנו להקים עכשיו ממשלת חירום לאומית, ממשלת חירום שהעם יוכל להקשיב לה, שהעם יוכל לסמוך עליה, ממשלה שתטפל בבעיות החמורות של משבר הקורונה, אבל לא רק בהן, ממשלת חירום שתתחיל למלא את הבור העצום שנפער בשנה שלמה של חוסר אחריות פוליטית, בור שחפרו יחד נבחרי ציבור מכל הקשת הפוליטית. נכבדיי, אתם יודעים היטב שלא חיכיתי בסבלנות לקורונה. קראתי שוב ושוב להקים ממשלת אחדות. בטקס ההשבעה הקודם הצעתי את לשכתי, שנמצאת כמה מטרים מכאן, כדי להגיע להסכמות להקמת ממשלה רחבה. הלשכה הזאת עדיין פתוחה. אפשר להתחיל לתקן את הבור הפוליטי עוד היום, ממש עכשיו, ולהתייצב יחד מול האתגרים העצומים שבפנינו ומול אלה שעוד יבואו. זה לא הזמן למלא את הפרוטוקולים בנאומים ארוכים. זה הזמן למעשים. עם ישראל מסתכל עלינו ומצפה מאיתנו. בואו נעמוד בציפיות. תודה רבה לכם. ונעבור להצהרת אמונים. חברי הכנסת, אני מקווה שצופים בנו כרגע מן החדרים שלהם, ממקומות האיסוף. כאמור, החלנו את הכנסת, על הכנסת את ההנחיות שהתקהלות תהיה עד 10 אנשים. לפיכך, אקרא לחברי הכנסת להצהיר אמונים בקבוצות קטנות. אקרא בפניהם את נוסח הצהרת האמונים, וכל אחד וכל אחת ביקרא שמו יקום ויצהיר ממקומו: מתחייב אני או מתחייבת אני. חברי הכנסת, ראש הממשלה בנימין נתניהו, חבר הכנסת יושב ראש כחול לבן בנימין בני גנץ, קודם כל מזכירת הכנסת תקרא בשמותיכם ואתם תצהירו אמונים מן המקום. גברתי המזכירה, בואי נתחיל. בנימין נתניהו: מתחייב אני. בנימין גנץ: מתחייב אני. תודה לכם. אני, עם כל הכבוד, אבקש מכם כרגע לעזוב את אולם המליאה על מנת שלא נעבור את המספר הכולל של 10 אנשים במתחם סגור. תודה לכם, בהצלחה. אתה צודק, הם שמעו, עכשיו אני בפני כל קבוצה אקרא את ה... תודה רבה, אדוני.
אנחנו שומרים מרחק. כן, עיניכם הרואות, משכן הכנסת, בקשה מראש הממשלה הנוכחי ומהמועמד להרכיב ממשלה, פשוט לעזוב. רני רהב, הנה נכנסת השלישייה הנוספת. אני חושב שזה אחד הטקסים העצובים ביותר שמדינת ישראל רואה וראתה. חברי הכנסת, זה נוסח ההצהרה. אני מתחייב לשמור אמונים למדינת ישראל ולמלא באמונה את שליחותי בכנסת. גברתי המזכירה. משה אבוטבול. מתחייב אני. סמי אבו שחאדה. מתחייב אני. אלי אבידר. תודה רבה לכם. אנחנו נקבל את הקבוצה הבאה. אדוני הנשיא, אני בינתיים מודה לך מאוד שאתה מכבד את כלל חברי הכנסת ונמצא כאן איתנו. חשוב לנו מאוד. לא, חברי הכנסת, אני מבקש מאלה שהצהירו אמונים לצאת מן האולם על מנת לאפשר כניסה של חברי כנסת נוספים. חברי הכנסת, זה נוסח הצהרת האמונים. אני מתחייב לשמור אמונים למדינת ישראל ולמלא באמונה את שליחותי בכנסת. גברתי המזכירה. אמיר אוחנה. ינון אזולאי. ישראל אייכלר. מתחייב אני. תודה רבה לכם, ברכות. חברי הכנסת, זה נוסח הצהרת האמונים. אני מתחייב לשמור אמונים למדינת ישראל ולמלא באמונה את שליחותי בכנסת. גברתי המזכירה. סעיד אלחרומי. מתחייב אני. זאב אלקין. מתחייב אני. שנייה אחת. קארין אלהרר. תודה רבה לכם, ברכות. חברי הכנסת, זה נוסח הצהרת האמונים. אני מתחייב לשמור אמונים למדינת ישראל ולמלא באמונה את שליחותי בכנסת. גברתי המזכירה. דוד אמסלם. מתחייב אני. אופיר אקוניס. מתחייב אני. משה ארבל. מתחייב אני. ברכות, אני מודה לכם מאוד. אחרי ההשבעה בעזרת השם. אני עובד אחרי סגל במיועים. זה, שיחלת את זה. אני צורך. אני חושב. אני חושב. אני חושב. אני חושב.
חברי הכנסת, זה נוסח הצהרת האמונים. אני מתחייב לשמור אמונים למדינת ישראל ולמלא באמונה את שליחותי בכנסת. גברתי המזכירה. גלעד ארדן. מתחייב אני. גבי אשכנזי. מתחייב אני. יעקב אשר. מתחייב אני. ברכות, אני מודה לכם מאוד. למה שניים? חברי הכנסת, זה נוסח הצהרת האמונים. אני מתחייב לשמור אמונים למדינת ישראל ולמלא באמונה את שליחותי בכנסת. גברתי המזכירה. מיכאל מרדכי ביטון. מתחייב אני. דוד ביטן. מתחייב אני. ברכות, תודה רבה לכם. רם בן ברק אינו נוכח. חברי הכנסת, זה נוסח הצהרת האמונים. אני מתחייב לשמור אמונים למדינת ישראל ולמלא באמונה את שליחותי בכנסת. גברתי המזכירה. נפתלי בנט. אני מתחייב. יואב בן צור. מתחייב אני. אורנה ברביבאי. מתחייבת אני. תודה רבה לכם, ברכות. תודה. לא, לא, יציאה אחרת. אמיר. לא, לא, התקדמו קצת. חברי הכנסת, זה נוסח הצהרת האמונים. אני מתחייב לשמור אמונים למדינת ישראל ולמלא באמונה את שליחותי בכנסת. גברתי המזכירה. קרן ברק. מתחייבת אני. ניר ברקת. מתחייב אני. יוסף ג'בארין. מתחייב אני. ברכות, תודה רבה לכם. לא שמרו מרחק. חברי הכנסת, זה נוסח הצהרת האמונים. אני מתחייב לשמור אמונים למדינת ישראל ולמלא באמונה את שליחותי בכנסת. גברתי המזכירה. יאיר גולן. מתחייב? אני מתחייב. מאי גולן. מתחייבת אני. איתן גינזבורג. מתחייב אני. תודה רבה לכם, ברכות. תודה רבה. אילן מסכן לנו. שניים? אוקיי.
חברי הכנסת, זה נוסח הצהרת האמונים. אני מתחייב לשמור אמונים למדינת ישראל ולמלא באמונה את שליחותי בכנסת. גברתי המזכירה. יואב גלנט. מתחייב אני. גילה גמליאל. אינה נוכחת. משה גפני. מתחייב אני. תודה רבה לכם, ברכות. בהצלחה. תודה רבה. שיקרא או שלא הגיע ל... נשים אותם פה בשלשות בכל מיני נקודות. חברי הכנסת, זה נוסח הצהרת האמונים. אני מתחייב לשמור אמונים למדינת ישראל ולמלא באמונה את שליחותי בכנסת. גברתי המזכירה. צבי האוזר. מתחייב אני. צחי הנגבי. מתחייב אני. ברכות, תודה רבה לכם. חברי הכנסת, זה נוסח הצהרת האמונים. אני מתחייב לשמור אמונים למדינת ישראל ולמלא באמונה את שליחותי בכנסת. גברתי המזכירה. אריה מכלוף דרעי. מתחייב אני. ברכות, תודה רבה לך. חברי הכנסת, זה נוסח הצהרת האמונים. אני מתחייב לשמור אמונים למדינת ישראל ולמלא באמונה את שליחותי בכנסת. גברתי המזכירה. אבי דיכטר. מתחייב אני. יצחק כהן. מתחייב אני. תודה רבה לכם, ברכות. תושבי אשקלון היחידים שהגיעו בזמן, כן? חבר הכנסת כהן, אנחנו גם משתתפים בצערך בוודאי. חברות הכנסת, זה נוסח הצהרת האמונים. אני מתחייב לשמור אמונים למדינת ישראל ולמלא באמונה את שליחותי בכנסת. גברתי המזכירה. גילה גמליאל. מתחייבת אני. שרן מרים השכל. מתחייבת אני. תודה רבה לכם, ברכות. תודה, ורק בריאות. בבקשה, בואו. כן, אז עיניכם הרואות, רני רב כאן איתי באולפן,
נותרנו מעט, אבל רבים צופים בנו בבית ורואים את חברי הכנסת רני נשבעים באירוע מוזר, שלשה אחר שלשה. אירוע מוזר ועצוב, שדי דומה, אם רוצים קצת להיות קצת, אתה יודע, רק לצאת מהזה, זה נראה ממש כמו באיזה סדרה שאחד מהריאליטי... חברי הכנסת, זה נוסח הצהרת האמונים. אנשים מודחים או נשבעים. אני מתחייב לשמור אמונים למדינת ישראל ולמלא באמונה את שליחותי בכנסת, גברתי המזכירה. עוזי דיין. אני מתחייב. יעקב טסלר. אני מתחייב. ברכות, תודה רבה לכם. הנה כולם עם ההשתחוויה הקטנה, אי אפשר ללחוץ ידיים. יפה דווקא מחבר הכנסת הדתי-חרדי, שהוא עשתה בעצם נמסטה, כן. וזה מאוד מאוד יפה, בדרך כלל אנשים חרדים פחות עושים את זה, וזה מאוד מאוד יפה בעיניי. הנה חבר הכנסת ניצן הורוביץ, גם תמר זנדברג, העבודה גשר מרץ, ומיקי חיימוביץ', חברת הכנסת. שלושתם מרכיבים את האירוע. חברי הכנסת, חברות הכנסת, זה נוסח הצהרת האמונים. אני מתחייב לשמור אמונים למדינת ישראל ולמלא באמונה את שליחותי בכנסת. גברתי המזכירה. ניצן הורוביץ. מתחייב אני. תמר זנדברג. מתחייבת אני. מיקי חיימוביץ. מתחייבת אני. ברכות, תודה רבה לכם. תודה רבה. הזדמנות לאחל מזל טוב לחברת הכנסת תמר זנדברג. להולדת ביתה רחל. שהפכה להיות אימא בישראל. כן. וכבר חזרה, מה שנקרא, ובאה להשבעה. כן, מיקי חיימוביץ' עם סלפי משלה. אני רוצה להסביר לכם את מה שקורה. יש מקום ספציפי לעמוד. בתחילה חשבו חברי הכנסת שהם צריכים ללכת למקומה המקורי, והדבר הזה בוטל. וחייתם נאלצים לעמוד במקום ספציפי, גם כדי שאתם תוכלו לראות אותם לאורך כל השידור. חברי הכנסת, יועז הנדל, אחד המדברים, זה נוסח הצהרת האמונים. אני אקרא בפניכם, ואתם תגידו מתחייב אני. עברנו לצמדים, אגב. אני מתחייב לשמור אמונים למדינת ישראל ולמלא באמונה את שליחותי בכנסת. גברתי המזכירה. יועז הנדל. מתחייב אני. בועז טופורובסקי. מתחייב אני. ברכות, תודה רבה לכם. אין ספק שעל חבר הכנסת יועז עוד נשמע רבות בשבועיים הקרובים. כן, הוא ירכז תשומת לב. ירכז תשומת לב. מיוחד אם ילכו על הקטע של ממשלת מיעוט ולא אחדות. אגב, הוא בכל הזמן הזה אמר שהוא לא נגד כחול לבן, אלא הוא פשוט בעד אחדות, ולשם הוא מנסה... הוא לא יכול להיות נגד כחול לבן, כי הוא חלק מכחול לבן, ו... הוא פשוט... הוא יכול להכשיל מהלכים. אבל הוא הולך עם האני מאמין של כחול לבן, אם זה כחול לבן הלכה לבחירות, אתה יודע. הוא בניגוד ליושב ראש תלם, בוגי יעלון, שאמר מה שאמר ושיקר במשך נחוצה, הוא יועז, אדם עם עקרונות ואמון, ולא לא ישקר את הבוחר. בואו נראה, הנה חברת הכנסת החדשה. חברי הכנסת. בואו נעזים. אני אקרא בפניכם את נוסח הצהרת האמונים, ואתם תגידו מתחייב אני או מתחייבת אני. וזה נוסח ההצהרה. אני מתחייב לשמור אמונים למדינת ישראל ולמלא באמונה את שליחותי בכנסת. גברתי המזכירה. אימאן ח'טיב יאסין. מתחייבת אני. ווליד טאהא. מתחייב אני. ברכות, תודה רבה לכם. חיג'אב, והחיג'אב מאוד אופנתי, אז זה מאוד יפה, ונאחל לה באמת בהצלחה. כן, זה נכון. כפיות עוד היו כבר בכנסות הראשונות, היו חברי כנסת בדואים. אבל היו גברים עם כפיות. ברור, ברור. נשים ועם חיג'אב, זה כמובן דבר חדש. אני רואה שהמתכונת עברה לצמדים ולא לשלשות, או שאולי בשל... שמשרד הבריאות יתערב? ייתכן. ייתכן, או בשל עניין אחר. על כל פנים, אנחנו ממשיכים ברצף ההשבעות. הנה גדי יברקן שדובר בו רבות. על מה שכונה העריקה לכחוב, אבל לא, זה אכן שלישי. חברי הכנסת, ממשלת חירום לאומית. אני אקרא בפניכם את נוסח הצהרת האמונים, ואתם תשיבו מתחייב אני. וזה נוסח ההצהרה. אני מתחייב לשמור אמונים למדינת ישראל ולמלא באמונה את שליחותי בכנסת. מתחייב אני. גברתי המזכירה. מכלוף מיקי זוהר. מתחייב אני. אסף זמיר. מתחייב אני. דסטה גדי יברקן. מתחייב אני. ברכות, תודה רבה לכם. אתה יודע, משהו מוזר לי, שמתוך 120 חברי כנסת, הם כולם ביחד חברים. אני ראיתי יום אחד דווקא את הנשים מחברות הכנסת, שכל אחד בא ממקום אחר, מעולם אחר, ויכולים להתכסח בוועדות, אבל הם ממש נהיו חברות. וגם חברי הכנסת, אז אלוהים יעזור.
באמת, אלוהים יעזור. תקימו ממשלת חירום עוד הלילה. הרי בסך הכל ביניכם אתם באמת ביחסים טובים. אז די מספיק עם כל הבלגן הזה. תכריזו שמלחמת, איזה ממשלת חירום למלחמת חירום בחיידק המטורף הזה שפוקד אותנו. ובעוד חודשיים תלכו ותעשו מה שאתם רוצים. חברות הכנסת, שר אלי כהן, סגנית השר חוטובלי, שרה שאשא ביטון. ואתם תשיבו, מתחייב אני או מתחייבת אני. וזה נוסח ההצהרה. אני מתחייב לשמור אמונים למדינת ישראל ולמלא באמונה את שליחותי בכנסת. גברתי המזכירה. ציפי חוטובלי. מתחייבת אני. אלי כהן. מתחייב אני. יפעת שאשא ביטון. מתחייבת אני. ברכות, תודה רבה לכם. תודה רבה. כן, השרה ציפי חוטובלי היא כבר שרה. אתם יודעים, התרגלנו הרבה זמן להיותה. לסגנית השר. סגנית השר, נכון. כן. תראו, סיפור מעניין שמפרסם עמית סגל עמיתנו. אל הכנסת הגיע בצהריים מידע שלפיו צחי הנגבי בא במגע עם מישהו החשוד כחולה קורונה, בעלה של חולה. קצין הכנסת, הממונה על הבריאות, ביקש ממנו לא להגיע, אבל הנגבי סירב לפי עמית סגל, וביקר במשכן אחר הצהריים. מעניין... אם הוא יושבע או לא. כן, האמת שאנחנו כבר באות שהיא אחרי האות ה', אז אני מניח ש... או שפספסתי את דיוקנו. הוא לא היה. היה. כן, אז הנה, היה. הנה אחת הנשים המדוברות במערכת הבחירות הזאת. הגברת תומר אנקלביץ', היא ביאזבק. אני אקרא בפניכם את נוסח הצהרת האמונים, ואתם תשיבו מתחייב אני או מתחייבת אני. וזה נוסח ההצהרה. אני מתחייב לשמור אמונים למדינת ישראל. באמת אין אנשים כאלה בישראל. את שליחותי בכנסת, גברתי המזכירה. עומר ינקלביץ', מתחייבת אני. חילי טרופר, מתחייב אני. היבה יזבק, מתחייבת אני. ברכות, תודה רבה לכם. הגברת יזבק נראית כל כך נחמדה, שאני מקווה שאולי תשנה קצת מדרכה, ואולי באמת זה יהיה רגע מקונן, שבאמת נראה שחברת הכנסת הזאת היא קצת משנה מדרכה. זה בדיוק העניין, רק שאנחנו מקווים שזה יהיה... אולי נשנה דעתנו עליה. כן. כמובן שצחי הנגבי כבר הושבע, היה באות ה', ואפילו צעד עד מקומו סביב שולחן הממשלה. אני רוצה לומר ש... אפרופו מה שאמרת, אני מקווה שזה יהיה רגע מכונן, כדי שאנחנו לא צריך לקונן בסוף על דברים מן הסוג הזה, אתה יודע. אני מאוד מקווה, כי הפעם הזאת לא יהיה לנו סבלנות יותר מדי, אתה יודע. שומר על גזרתו, שר החוץ. יאמר לזכותו. חבר הכנסת, זה נוסח הצהרת האמונים. אני מתחייב לשמור אמונים למדינת ישראל ולמלא באמונה את שליחותי בכנסת. מתחייב אני. ישראל כץ, מתחייב אני. כן, היא הייתה אמורה להתבלבל בשמו, מזכירת הכנסת. טוב, תשמע, היא חוזרת את זה כל כך הרבה פעמים, גם היא יכולה להתבלבל, למרות שהיא באמת אחת המזכירות הנאמנות. והוותיקות בכנסת ישראל. יושב ראש כחול לבן בני גנץ שוחח לפני מספר דקות עם יושב ראש הרשימה המשותפת איימן עודה, בעקבות קבלת המנדט. גנץ אומר לו כי כחול לבן בראשותו מחויבת להקים ממשלה שתשרת את כלל אזרחי ישראל. זה לא בעצם אומר דבר לגבי המהות, אבל זה מראה על המשך שיתוף הפעולה לפחות בשיחות. אני עדיין מצפה מהרמטכ"ל לשעבר, אחד מגיבורי הארץ הזאת. חבר הכנסת, זה נוסח הצהרת האמונים. אני מתחייב לשמור אמונים למדינת ישראל ולמלא באמונה את שליחותי בכנסת, גברתי המזכירה. מיכאל מלכיאלי. מתחייב אני. תודה, ברכות. כן, שימו לב שהמתכונת לפרקים משתנה, כאשר... זה די הופך להיות פרי סטייל, אתה יודע. כן. כן, כפי הנראה. אבל אין מה לעשות, תראו, לא מדובר בעת שגרה. יעלה ויבוא, זה לדעתי... כן, עופר שלח. המועמד... לא, עופר שלח ועופר כסיף. חברי הכנסת, אקרא בפניכם את נוסח הצהרת האמונים, ואתם תשיבו מתחייב אני. וזה נוסח ההצהרה. אני מתחייב לשמור אמונים למדינת ישראל ולמלא באמונה את שליחותי בכנסת, גברתי המזכירה. הוא אחי השירות שטרי. מתחייב אני. עופר כסיף. מתחייב אני. עופר שלח. מתחייב אני. ברכות, תודה רבה. אתה רואה את עופר כסיף, אתה מתגעגע נמרצות ונחרצות. לדב חנין? לתמר גוז'נס. שהייתה... גם דב חנין היה פרלמנטר מחדש של פעם.
שהייתה באמת, יש לי איתה הרבה חילוקי דעות, אבל היא הייתה אישה מדהימה שזכרה את כל התושבים של מדינת ישראל ונלחמה בשביל הסוציאל יותר מכל חברת כנסת אחרת. לצערי הרב, בגלל החוקה בחדש, היא הייתה צריכה לסיים את תפקידה, אבל היא באמת הייתה חברת כנסת באמת באמת מדהימה. חברי הכנסת, אקרא בפניכם נוסח הצהרת האמונים ואתם תשיבו מתחייב אני. אני מתחייב לשמור אמונים למדינת ישראל ולמלא באמונה את שליחותי בכנסת, גברתי המזכירה. אופיר כץ. מתחייב אני. יואב קיש. מתחייב אני. יבגני סובה. מתחייב אני. ברכות, תודה רבה לכם. כן, כמו שאתם רואים, האלף בית הוא לא בדיוק האלף בית לפי הסידור הזה. אבל אנחנו מתקדמים. בכל העולם רואים את זה, ובכל העולם רואים שאנחנו מקפידים על המרחק, בכל העולם רואים שהכנסת ריקה, ורק נשיאת בית המשפט העליון יושבת ביציע הנשיא, ובכל העולם רואים שאנחנו מאוד מקפידים, ואנחנו באמת, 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 מראה עולמית. וגם מירושלים תצא תורה. חשיבות הטקס בעצם קיומו. א', אתה צודק, אבל חשיבות הטקס תהיה עוד יותר, אם עוד הלילה יבוא הרמטכ"ל לשעבר בנימין גנץ, חברי יבוא הכנסת, בנימין נתניהו, ויחד יקימו את זה נוסח הצהרת האמונים. אני מתחייב לשמור אמונים למדינת ישראל ולמלא באמונה את שליחותי בכנסת, גברתי המזכירה. חיים כץ. מתחייב אני. טלי פלוסקוב. מתחייבת אני. יריב לוין. מתחייב אני. ברכות, תודה רבה לכם. תודה רבה. כן, בזה אחר זה נכנסים חברי וחברות הכנסת. בזה הרגע היינו מאוד רוצים לראות מה כתוב בפתק הזה, אבל אנחנו לא נוכל. נראה שהפתק מאוד רציני, היושב ראש נראה קצת אדום. לא? בוא נראה. חברי הכנסת, זה נוסח הצהרת האמונים. אני מתחייב לשמור אמונים למדינת ישראל ולמלא באמונה את שליחותי בכנסת, גברתי המזכירה. מתן כהנה. מתחייב אני. יעקב ליצמן. מתחייב אני. יעקב ברדי. מתחייב אני. ברכות, תודה רבה לכם. תודה. אתה רואה, אדוני שר הבריאות, אנחנו שומרים על כל ההנחיות של המשרד שלך. כן, זה יהיה גם כל השנה? אנחנו נשתדל לעשות פיקוח פרלמנטרי תוך כדי הקפדה. השר ליצמן שאל אם זה יהיה כל השנה, אני מאוד מקווה שזה לא יהיה כל השנה, אני מקווה שהשר לא יודע משהו שאנחנו... לא, אני רק מקווה שבאמת ימצאו דרך לפעולתה של הכנסת, כי חשוב מאוד, בטח בימים אלה, שהכנסת תפקח על הממשלה, ולא משנה איזו ממשלה תהיה. גם אם תהיה ממשלה מקיר לקיר, הרי בסוף הכנסת צריכה לפקח עליה. חברי הכנסת, זה נוסח הצהרת האמונים. אני מתחייב לשמור אמונים למדינת ישראל ולמלא באמונה את שליחותי בכנסת. גברתי המזכירה. אחמד טיבי. מתחייב אני. משה יעלון. מתחייב אני. ברכות, תודה רבה לכם. תודה רבה. כן, וזו תמונה מיוחדת. טיבי ויעלון. באותו רגע בא השבעה. אנחנו מצד אחד מנסים למלא לכם את הפער שבין כניסת חברי הכנסת, כדי לשאול, אתם יודעים, בכל זאת להנעים את זמנכם. למרות שבדרך כלל איננו נוהגים לדבר על שידור מליאה, אבל באמת זהו אירוע יוצא דופן. הנה יואל רזבוזוב, בעבר יש עתיד, עדיין יש עתיד, אבל כחול לבן כמובן. עאידה תומא סלימאן.
וזה מה שאומר שהיא כנראה לא תהיה האחרונה. והנה, כך זה השתנה. חברי הכנסת, זה נוסח הצהרת האמונים. אני מתחייב לשמור אמונים למדינת ישראל ולמלא באמונה את שליחותי בכנסת. גברתי המזכירה. פטין מולה. מתחייב אני. יואל רזבוזוב. מתחייב אני. עאידה תומא סלימאן. מתחייבת אני. ברכות ותודה רבה לכם. אני מאוד מקווה שהיא תחזור להיות ממלכתית כפי שהייתה בכנסות הקודמות, כי יושבת ראש ועדה למעמד האישה, שהייתה בקונצנזוס, ממש קונצנזוס של כל חברות הכנסת, מימין ומשמאל ומרכז. כן. אני חושב שזה מגיע לנו שהיא תחזור להיות ממלכתית, ולא הציוץ המטורף שהיא צייצה, ואחרי זה גם מחקה, כי הבינה שזה היה שקר וכזב. לגבי השר ליצמן, מהירים לי פה בוואטסאפ, שהוא אמר שהוא מקווה שזה יהיה תמיד ככה, שלושה חברי כנסת בכל פעם, ומכאן שלא יהיה ריבים בכנסת, ויהיה תמיד שלום בכנסת. אז אני גם אשמח שזה יקרה. הנה חברת הכנסת מירב כהן, יאיר לפיד, איציק שמולי. עכשיו תורם. חברי הכנסת, זה נוסח הצהרת האמונים. אני מתחייב לשמור אמונים למדינת ישראל ולמלא באמונה את שליחותי בכנסת. גברתי המזכירה. מירב כהן. מתחייבת אני. יאיר לפיד. מתחייב אני. איציק שמולי. מתחייב אני. ברכות ותודה רבה לכם. אם אני לא טועה, חברת הכנסת מירב... כך מסתמן? כן, אנחנו רואים היטב. אז חברת הכנסת שנייה, אחרי עוד מירב, שהייתה מירב בן ארי, בשתי כנסות קודמות, שהייתה בהיריון, ילדה, ובאה עם התינוק לכנסת, אז אנחנו נצפה גם במירב חברת כחול לבן, בקרוב מאוד, אינשאללה חמסה, שנעבור את הקורונה. ושיהיה לה רק במזל טוב והרבה חמסות. מירב כהן, חברתי מנוער, עוד מימי גלי צהל. אז מחזור עשיר, דפנה ליאל גם. והנה איבט ליברמן, אביגדור ליברמן, מירב מיכאלי. יזהר שי. שימרו מרחק. חברי הכנסת, זה נוסח הצהרת האמונים וחברות הכנסת. אני מתחייב לשמור אמונים למדינת ישראל ולמלא באמונה את שליחותי בכנסת. גברתי המזכירה. אביגדור ליברמן. מתחייב אני. מירב מיכאלי. מתחייבת אני. יזהר שי. מתחייב אני. ברכות ותודה רבה לכם. חברות וחברי הכנסת, זה נוסח הצהרת האמונים. אני מתחייב לשמור אמונים למדינת ישראל ולמלא באמונה את שליחותי בכנסת. גברתי המזכירה. ע'דיר כמאל מריח. מתחייבת אני. אורי מקלב. מתחייב אני. יואב סגלוביץ'. מתחייב אני. ברכות ותודה רבה לכם. חברי וחברות הכנסת, אני אקרא בפניכם את נוסח הצהרת האמונים, ואתם תשיבו מתחייב ומתחייבת אני, שמרו מרחק לפי ההנחיות.
אני מתחייב לשמור אמונים למדינת ישראל ולמלא באמונה את שליחותי בכנסת. גברתי המזכירה. אבי ניסנקורן. מתחייב אני. אורלי פרומן. מתחייבת אני. רם שפע. מתחייב אני. ברכות ותודה רבה לכם. תודה רבה. תודה לכם. חבר הכנסת רם שפע, גם הוא מכחול לבן. בעצם זו שלישייה כחולה לבנה, הייתי אומר. חברי הכנסת, זה נוסח הצהרת האמונים. אני מתחייב לשמור אמונים למדינת ישראל ולמלא באמונה את שליחותי בכנסת. גברתי המזכירה. משולם נהרי. מתחייב אני. ג'אבר עסקלי. מתחייב אני. ברכות ותודה רבה לכם. תודה רבה לכם. חברי הכנסת, יש חברת כנסת חדשה, נתחיל בה, אדוני. חברות וחברי הכנסת, אקרא בפניכם את נוסח הצהרת האמונים, ואתם תשיבו מתחייב אני או מתחייבת אני. וזה נוסח ההצהרה. אני מתחייב לשמור אמונים למדינת ישראל ולמלא באמונה את שליחותי בכנסת. גברתי המזכירה. סונדוס סלח. מתחייבת אני. אנטאנס שחאדה. מתחייב אני. אוסאמה סעדי. מתחייב אני. ברכות ותודה רבה לכם. תודה רבה. בסדר. אני מרצים את המסלול שלהם, כן, בסדר. כן, אז ראיתם את מתנס שחדה, יושב ראש בלד, וגם את סונטוס, שהיא חברת הכנסת החדשה, ברשימה המשותפת. בלי ספק תמונה מדהימה. הנה יוליה מלינובסקי, עודד פורר, חמד עמר. חברי הכנסת, זה נוסח הצהרת האמונים. אני מתחייב לשמור אמונים למדינת ישראל ולמלא באמונה את שליחותי בכנסת. גברתי המזכירה. יוליה מלינובסקי קונין. מתחייבת אני. חמד עמר. מתחייב אני. עודד פורר. מתחייב אני. ברכות ותודה רבה לכם. תודה רבה. כן, וזהו עודד פורר, שהציע עכשיו את הצעת חוק הפסקת כהונה של ראש ממשלה בממשלת מעבר, שהוגש נגדו כתב אישום. זו הצעת החוק, לדעתי, הראשונה בכנסת הנכנסת, כנסת ה-23. חברות וחברי הכנסת, זה נוסח הצהרת האמונים. אני מתחייב לשמור אמונים למדינת ישראל ולמלא באמונה את שליחותי בכנסת. גברתי המזכירה. מאיר פרוש. מתחייב אני.
שלמה קראי. מתחייב אני. מרים מירי רגב. מתחייבת אני. ברכות ותודה רבה לכם. תודה רבה. חברי הכנסת, זה נוסח הצהרת האמונים. אני מתחייב לשמור אמונים למדינת ישראל ולמלא באמונה את שליחותי בכנסת. גברתי המזכירה. אמיר פרץ. מתחייב אני. גדעון סער. מתחייב אני. אלכס קושניר. מתחייב אני. ברכות, תודה רבה לכם. איפה יצאו? בעקבות הסדרן, בבקשה, חברים. חברי הכנסת, זה נוסח הצהרת האמונים. אני מתחייב לשמור אמונים למדינת ישראל ולמלא באמונה את שליחותי בכנסת. גברתי המזכירה. מיכל שיר סגמן. מתחייבת אני. רפי פרץ. מתחייב אני. אלעזר שטרן. מתחייב אני. ברכות, תודה רבה לכם. תודה רבה לכם. חברי הכנסת, זה נוסח הצהרת האמונים. אני מתחייב לשמור אמונים למדינת ישראל ולמלא באמונה את שליחותי בכנסת. גברתי המזכירה. מיקי לוי. אני נשבע. מתחייב אני. מתחייב אני. מתחייב אני. אופיר סופר. מתחייב אני. קטי קטרין שטרית. אני נשבעת, אבל אני מתחייבת. מתחייבת אני. ברכות, תודה רבה לכם. תודה. תודה רבה. חברי הכנסת, אני אקרא בפניכם את נוסח הצהרת האמונים ואתם תשיבו מתחייב אני או מתחייבת אני. וזה נוסח ההצהרה. אני מתחייב לשמור אמונים למדינת ישראל ולמלא באמונה את שליחותי בכנסת. גברתי המזכירה. חווה אתי עטייה. מתחייבת אני. אנדרי קוז'ינוב. מתחייב אני. עידן רול. מתחייב אני. ברכות, תודה רבה לכם.
חבר הכנסת, זה נוסח הצהרת האמונים. אני מתחייב לשמור אמונים למדינת ישראל ולמלא באמונה את שליחותי בכנסת. גברתי המזכירה. מנסור עבאס. מתחייב אני. ברכות, תודה רבה לכם. אקרא בפנייך את נוסח הצהרת האמונים ואת תשיבי מתחייבת אני. אני מתחייב לשמור אמונים למדינת ישראל ולמלא באמונה את שליחותי בכנסת. מזכירת הכנסת. אורלי לוי אבקסיס, מתחייבת אני. ברכות, תודה רבה. תודה, שיהיה לנו בהצלחה. אמן. יובל אורט פרקש בצלאל שישה. אלון שוסטר לא יהיה. נכון. חבר הכנסת, זה נוסח הצהרת האמונים. אני מתחייב לשמור אמונים למדינת ישראל ולמלא באמונה את שליחותי בכנסת. מתחייב? מתחייב אני. יובל שטייניץ. יובל שטייניץ? מתחייב. סיימתי? כן. תודה, אנחנו מודים לך ומברכים אותך. אלון לא יבוא. הילד, אלון. למה שלושה? צחי היה, צחי היה. כן, שניים. פנינה, הילד, סמוטריץ', איימן עודה, אורית פרקש הכהן. בצלאל סמוטריץ'.
חמישה. כמה בבניין שלא יזיר. תכניסי את הילד ואת... נשים מחכה ויושב ראש כנסת. אנחנו רוצים לספר לכם מה קורה עכשיו. מחפשים את חברי הכנסת הנותרים על מנת לסיים את השבעת האמונים, את ההתחייבות, והסיפור הוא, כדי לעשות לכם סדר, שלושה חברי כנסת התבקשו שלא להגיע היום להשבעה בגלל חשש למגע עם חולה קורונה. צחי הנגבי, שכבר התחייב, הושבע, רם בן ברק ואלון שוסטר. אז הנגבי התעקש להישבע, הוא אומר שהוא אמנם היה בכנס עם חשש למגע עם חולה קורונה, אבל הוא היה בחדרו, מבודד, עמד מרחק מכולם, וסבור שלא היה בכך כל סכנה לאיש. רם בן ברק בדרכו כן להישבע, כך אנחנו מבינים, שוסטר מילה אחר ההוראות למיטב הבנתנו. אני רוצה להביא בהקשר הזה תגובה שמגיעה בהקשר של צחי הנגבי. צער חקלאות וחברי הכנסת בן ברק ושוסטר השתתפו ברביעי שעבר בכינוס חירום של ראשי המועצות האזוריות בכפר מכביה בנושא החקלאות בצל הקורונה. בן ברק ושוסטר התבקשו על ידי קצין הכנסת שלא להגיע, לאחר שנודע כי בכינוס השתתף גם בעלה של אישה שנדבקה. עשר דקות... אקרא בפניך את נוסח הצהרת האמונים. מיד. אני מתחייב לשמור אמונים למדינת ישראל ולמלא באמונה את שליחותי בכנסת. גברתי המזכירה. איימן עודה. מתחייב אני. ברכות, תודה רבה. כן, אני רק אשלים שעשר דקות לפני תחילת טקס ההשבעה, הודיע קצין הכנסת, כך אומר הנגבי, הודיע גם לו על העניין הזה, השר נשאר בחדרו, עלה להישבע במרחק ניכר מכל אדם אחר, ויצא מן הכנסת. במהלך הערב אמור קצין הכנסת להודיע לחברי הכנסת מה העלתה בדיקת האדם שהשתתף בכינוס האמור. ובמציאות הפוליטית, אחד הדיווחים אומר שבכחול לבן מאיימים על אדלשטיין אם לא תכנס את המליאה כדי לבחור יושב ראש חדש, נעתור לבגץ. והנה האחרונות כפי הנראה, שקד ופנינה תמנו שטה. בואו נראה, צפויה גם שירת התקווה להבנתי. בואו נראה. לא, לא, אז לא היה. בבקשה.
חברות הכנסת, אקרא בפניכם את נוסח הצהרת האמונים. אני מתחייב לשמור אמונים למדינת ישראל ולמלא באמונה את שליחותי בכנסת. גברתי המזכירה. איילת שקד. מתחייבת אני. פנינה תמנו. מתחייבת אני. תודה. אתן מוזמנות גם להישאר איתנו לסיום הטקס. ברכת הצלחה לחברי הכנסת ה-23, שירת התקווה. תודה, אדוני. אדוני, נכבדי. תודה לך. חברי הכנסת, עד כאן ישיבה מיוחדת, ישיבת הפתיחה של הכנסת ה-23. אני מכריז על נעילת הישיבה. הישיבה הבאה תתקיים, אם ירצה השם, מחר, כ"א אדר תש"פ, 17 במרץ 2020. ישיבה זו נעולה. אם כן, תם הטקס. רני רב, דברי סיכום לאירוע באמת יוצא הדופן שראינו. טקס מרשים, אבל עצוב, ואני מקווה מאוד שתוקם ממשלת חירום מיידית, ואני מקווה מאוד שלא נזכה לראות עוד פעם משבעת כנסת כזו, מבחינת זה שלא כל חבר כנסת יושבים ביחד, והטקס לא מנוהל יחד, אלא באופן פרטני. בגלל הנגיף המטורף הזה שפוקד את ישראל ואת העולם. רני רב, תודה רבה. תודה שבאת וליווית אותנו בשעות האלה. תודה רבה. זהו זה, אנחנו מסיימים את המשדר המיוחד, משדר ארוך השעות, אבל הבאנו לכם את התמונות ואת הקולות ממשכן הכנסת, כפי שאנחנו עושים כל העת. אני איתכם גם מחר ב-8 בבוקר, אתם מוזמנים להיות איתנו. בינתיים שמרו על עצמכם, רק בריאות זה כנראה הכי חשוב בשלב הזה. להתראות, ערב טוב.